תתחיל. גדי, רוצים לאחל לך בהצלחה בכל אשר תפנה. שכל משאלות לבך יתגשמו, שתדע רק אושר ואושר. שתבחר בדרך הנכונה, ותבחין בין טוב ורע. בכל דרך שתבחר, תתמלא באהבה. מזל טוב. גדי. שלום. גדי בשבילי הוא זה שבארוחות שבת, אז לפני שהארוחה מסתיימת, בורח לאחת המיטות הפניות כדי לישון. מה שנכון נכון, אבל גם חתן תורה. חתן תורה? חתן תורה? רץ מרתון. נכון. מרתון. שחקן פוקר בחסד. מה שנכון נכון. המון מזל טוב, יום הולדת שמח, אוהבים אותך. יום הולדת שמח גדי, ביי ביי. אוקיי. היי גדי, מזל טוב. רותם ביקשה מאיתנו לברך אותך. אז מכל משפחת שטרן, או להגיד כמה מילים עליך גם. אז מכל משפחת שטרן ברכות, ואנחנו מתים עליך. קודם כל כי אתה גדי, אבל יותר בגלל שאתה הבעל של רותם, אנחנו מתים על רותם. ומה נגיד עליך? נשמה טובה, חבר טוב. אפשר לגנוב איתך סוסים. בריאות, אושר. ילדים יפים יש לך, אישה חתיכה ויפה מוכשרת יש לך. מה אתה עוד רוצה לבקש? אז רק בריאות ואושר. מכל משפחת שטרן. ביי. שלום. אז מי הוא גדי? בשבילי גדי הוא סטודנט שמגיע רק לבחינות. בשבילי הוא הדוגמה המודרנית ליזם הישראלי. ככה נפגשנו כשגדי קפץ לקחת ממני קלסר בדיני דינים, ושנה אחר כך הוא לקח את רותם החברה הכי טובה שלי לאישה. בשבילי גדי זה פסים על הסטייק וצלעות בתנור. בשבילי הוא הבשלן האולטימטיבי שכל אישה הייתה חולמת שיהיה לה במטבח. רק אצל גדי הפירה תמיד מצליח לעבור דרך המסננת בלי להשאיר אף פירור. עד רחבה והבית תמיד מזמין. בשבילי גדי הוא סמל מין. מה? גם בשבילי חרוז, זה צחוק. גדי, אנחנו אוהבים אותך כאן מחצי הכדור הדרומי, שולחים לך נשיקות. יונתן? ליבת, והילדים שישנים יאלי ועברי, ומיטל בשנה הבאה. מזל טוב. מזל טוב, מתוק שלנו, אוהבים אותך. דבר. Mein Huschiver Mensch, die bist schon 40 Jahre alt. Du bist schon nicht ein kleiner Kind. Gekommen die Schuhe schon 40 wie ein größer Kind. Du sollst sich nicht vernehmen mit Narrigkeiten wie Kurten, Football und Satzkelech. Ich wünsche dir gesund und Glück und sollst nicht vergessen deine Amese Chaveri. Sollst sein gesund und stark in Naches von den Kindern. Kishmir Tuches. יופי. את ההיכרות שלנו עשינו בחול, בהונגריה. פגשתי אותך יום אחד, פתאום נכנסת לי לחיים. נהיינו חברים מאוד מאוד טובים בבבלי. היית צריך לתת אישור לכל בחורה ולבסוף לאשתי היקרה. גדי זה חבר טוב שניתן לסמוך עליו, לקדם איתו דברים בחיים, חבר טוב שיעשה הכל, בשעת צרה ובכלל. המון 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 מזל טוב, המון הצלחה, עשית, בנית לעצמך חיים נפלאים, אישה יפה, ילדים יפים, בית יפה. אבל גדי, במה אתה עובד? גדי קושינסקי, מזל טוב, ברוך המצטרף למועדון ה-40 פלוס.
תאמין לי מניסיון, אתה עוד נער צעיר, כל החיים לפניך, ואתה עוד הרבה לפני השיא. אני מאחל לך עוד לפחות 40 שנה טובות כמו אלה שהיו. ובתור תשובה לשאלה של רותם, מי זה גדי בשבילך, בחרתי להקדיש לך שיר, אבל לטובת המאזינים אני לא אשיר אותו, אני רק אקרא אותו לכבודך. עגלה עם סוסה, בשדה תרוץ, עד גדותיה עמוסה, בחציר קצוץ. לפנות ערב הסוסה היא כבר עייפה, היי דיו דיו כך אקרא לה, בואי לאהובה. עגלה, המון מזל טוב, שנתראה רק בשמחות, אוהב אותך. גדי, בשם מועדון הכדורגל של גבעת חיים, רצינו לאחל לך הרבה מזל טוב, להגילך לגיל המופלא, גיל 40. גדי, מזל טוב. הסתובבה איזו שמועה שאתה רוצה לפרוש, שיש לה מחשבות כאלה, לסיים את הקריירה, אז שתדע, ניסינו לארגן לך משחק פרישה יפה, מכובד, אפילו אני וערן חיפשנו גביע לקנות, אבל אז משהו... שפתאום השמועה הגיעה ליתר קבוצות הליגה, והגיעו אלינו פניות חוזרות ונשנות של כל קבוצות הליגה, במטרה שנדבר איתך ונשכנע אותך להמשיך ולתת עוד עונה אחת. לא כל כך הבנו למה זה היה צריך לקרות, אבל מוכנים... לא עמדנו בעומס, לא עמדנו בלחץ של הפניות, והחלטנו לבקש ממך, גדי, תחזור לעונה נוספת. תן לנו עוד שנה. תחזיר את הצבע על הפנים של הקבוצות. תיקח אליפות, תפרוש כמו גדול. מזל טוב גדי. לחצת? גדי, רגע, יש לי טלפון. אשתך היקרה שתהיה בריאה, משגעת את כולם ומכריחה אותנו לברך אותך ולהגיד משהו שיבטא כמה אנחנו אוהבים אותך לכבוד יום הולדת אותך 40. לי אין מה להגיד, כי אני לא כל כך אוהב אותך. זו האמת, אבל אני קצת נמשך אליך, זה בגלל שאתה חתיך. אז אני אקצר, ואני אגיד לך המון המון מזל טוב, ושיהיה לך עוד 40 שנה מקסימות יפות ושמחות, ואנחנו נוסעים לברלין, שם אני אוהב אותך. ביי ביי. טוב, התבקשתי לסכם את 40 שנה של גדי קוצ'ינסקי, אז באתי חולה כמו שאתה רואה, ואם נסכם, אז מה היה לנו גדי ב-40 שנה? בית גדול, טפו טפו, עשינו. 3 ילדים, עשינו. אוטו גדול, יש. אישה מרוקאית, זה מצרך מאוד מאוד יקר, הצלחת, גם את זה לקחת. יום חמישי במפגשים החברתיים, כולנו הולכים הביתה שפופי ראש, ואתה עם הראש למעלה, מתקשר לרותם, מתקשרי לעבד, עשינו עוד קומה. אז באמת עשית לא מעט. אז הרבה הצלחה, הרבה מזל טוב. והגעת לשליש. אני מקווה ששני שליש האחרים יהיו לא פחות טובים, לא יותר טובים, ואין לי ספק שהם יהיו יותר טובים. אתה איש מדהים, והצלחה, מזל טוב. קוץ', אהובי, מזל טוב מכל הלב, אתה תותח, אתה מלך, אוהב אותך, אין עליך, נשיקות, ביי. גדי הוא בחור נחמד. הוא כזה מפעם מה קוראים אותם הקומנדנטים. יום אחד הזמינו אותנו, תבואו באוטובוס, ניקח אתכם למתנ"ס. במתנ"ס רעש מהומה. כל הזגנים יושבים גור. ועלה זה לבמה. מספר בדיחות. עכשיו אנחנו כבר עייפים. אבל לא נעים, אז צוחקים. ומה? לא זה גדי. גדי.
גדי הוא בחור נחמד. הוא כל הלילה בטלוויזיה, הוא מספר לנו החדשות, מה קורה, למה בנק לאומי, למה בנק הפועלים, למה ולמה לא. זה לא גדי זה. אז איזה גדי? גמה? קומצ'ינסקי? קפלינסקי? קנצ'ינסקי? קומצ'ינסקי? מה בשמה? לא מכירה, זאת גדי בשבילי הלוחם המעולל, שלא נרתע ולא נבהל, מלהיות המסייע הכי קשוח, בסדנת מקור נכנס בהם על בטוח. אבל מאחורי הקלעים, בחדר מסייעים, הוא רך כחמאה, נחמד ומתוק, ואפילו אפשר לעשות ממנו צחוק. חבר טוב ואיש אוהב, שהמון שנים נמצא אצלי בלב. אז מזל טוב יקירנו, מכולנו, איילה אסתר, קובי ויונתן. גדי יקירי, יום הולדת 40 זה לא יומן. עוד חצי שנה גם אני חוגג, אבל היום זה היום הולדת שלך. למסור לך הרבה אהבה. אני מקווה שהפעם אני לא אפסיד אותך במצב רגשי, כמו שבפעם הקודמת אמרת לי שהפסדתי, ואני מאחל לך ולרותם ולילדים המקסימים שלכם הרבה שנים של אושר, של בריאות ושל אהבה. גדי שלנו בן 40, מה נאחל לגיל 40? בריאות, אושר, כושר, ושתגיע גם לגיל 50. בהצלחה בשולחן הקלפים. ועם רותם שתביא עוד ילדים, שירוצו איתך בדרכים, מאחלים מכל הלב, משפחת רומנו, יא פטיש. מה עכשיו? מה נאחל לגדי? קוצ'ינסקי. תכלס יש לו הכל כבר. יש לו הכל, כן. אישה יש לו? יש לו אישה. 3 ילדים יש? יש. בית חדש? בית חדש? פיקס, יש. יש לו גם רכב חדש? עכשיו קנה? עכשיו קנה רכב חדש, יש. אייפון חדש? אייפון חדש. הבן אדם אפילו בכושר. כושר 10 קילומטר עכשיו. מטורף. מה נאחל לו בכל זאת בשנה הבאה? מה נאחל? משק. משק. נכון, מה זה הבית הזה? תביא משק, הגיע הזמן. חוץ שאתה חייב משק, אחי, זה דבר ראשון. שני. הפז'רו. פז'רו להחליף. Q7, נראה לי. חייב. צבע שחור. שחור. תפור עליו. הגיע הזמן שתשתדרג. יהיה גנגסטר, חביבי. האייפון. מה זה הכיסוי האדום הזה? יאללה. דחוף להחליף. חוץ שאתה אומר מחר, לא מחר, היום. 3 ילדים. עוד אחד, חובה. לפחות עוד אחד. חובה. מה עוד? כנס לכושר בן אדם, מה זה 10 קילומטר? עזוב אותך 10. לפחות מרתון. אבל, אישה? אישה, זה... זכית חביבי. קוצ'ה, בכל אופן שיהיה בשורות טובות. מזל טוב, בריאות, פרנסה ורק טוב. אוהבים בית הלוי, אח שלי.